תלה 10. נתון המלבן ושיפוע M. כמו שלמדנו בנוסחת הקו הישר, אם נתון לנו במשולש ה-X ושיפוע, אז ה-X כפול ה-M. ה-X כפול השיפוע שווה לניצב הזה של המשולש, שנגיד פה ה-X זה A כפול M, שזה השיפוע, אז זה ה-X וזה ה-Y בעצם, נכון? במלבן הזה נוספו קווים מקבילים, קו מקביל לרוחב וקו מקביל לאורך של המלבן, והם יצרו פה הרבה מלבנים. צריך להוכיח שהשטח של S1 שווה לשטח של S2. איך אפשר להוכיח את זה? אני יודעת שזה A וזה השיפוע שלי M, אז A כפול M שווה הניצב הזה של המשולש. ואם אני רוצה עכשיו לעשות אותו דבר כאן, אז שוב פעם יש את השיפוע, יש את זה, B כפול M שווה הרוחב פה. אוקיי, אז עכשיו הרוחב הזה שהוא B כפול M הוא אותו דבר כמו הרוחב הזה, והאורך הזה הוא כמו ה-A שפה בעצם, אז זה A וזה BM. אז השטח של S2 פה זה A כפול B כפול M, והשטח של S1, אז שוב פעם A כפול M, מה שדיברנו קודם, זה האורך של המשולש S1, והרוחב שלו הוא B שנמצא פה, אז S1 שווה A כפול M כפול B, שזה בעצם אותו דבר כמו S2, B כפול A כפול M שווה S1, ו-A כפול B כפול M שווה S2. זאת אומרת ששטח של S1 שווה לשטח של S2. וזהו.